בחצי שעה האחרונה אנחנו נוסעים בתוך ענן, נכון? נכון, שמאלה ימינה, ענן. הכל ענן, אפשר לראות פה ממש מדובר בענן, ענן בגובה בינוני עד רב. עם הסמכה, רב עם הסמכה. רב עם הסמכה. אין כלום, אין שדה ראייה. שום דבר. 100 מטר קדימה. את אורן אני לא רואה. ערן! מאוד מלחיץ אותי. אני לא יודע אם... מי נוהג? מי נוהג? לא יודע. אז המטרה שלנו היום היא לצאת מהענן. לראות אם אנחנו יודעים לעשות את זה. ולעשות את זה, זה לא כזה פשוט. אנחנו שומעים... קל היה להיכנס לענן, שתבינו. להיכנס לענן זה כמו צמר גפן, זה להיכנס לענן. אבל לצאת זה... קשה. זה כמו מחט ברמת שרת. מאוד קשה למצוא את היציאה מהענן. ויש בסך הכל 2-3 יציאות מהענן. That's what friends are for. Keep smiling, keep laughing, knowing you can never know for sure at all. That's what friends are for. איך שהגעתי? שמאל עליי. כבר בלייב? כן. שלום לכם, אנחנו במהדורת חדשות מיוחדת ישר ממרינברג או מרלינברג. הצלחנו להשיג רעיון בלעדי רק לערוץ שלנו עם אחד הגדולים, אפשר להגיד הגדול מכולם, כל מה שקשור לבילוש, בילוש משטרתי, בילוש פרטי, בילוש בכלל, בילוש פיזי מתון. אנחנו נמצאים פה עם שרלוק הולמס. שרלוק הסכים להגיד כמה מילים ואני אגש אליו ואנחנו כבר נראיין אותו. זה קצת רטוב. כן, בסדר? שרלוק, האם אתה חושב שהסיבות להיותך בלש הובילו אותך למוות פה במרינברג? תשמע, אני חושב שכרגע הדבר שהכי צריך לעניין את הצופים שלך זה שבמרלינברג נורא גשום ורטוב ואני התחלקתי מצוק ואתם יכולים לקרוא את הספר הספציפי שאותו כתב הסופר שכתב עליי את הספרים. כן, אתה מתכוון בטח לג'ון דובלדיי, ג'ון דובלדיי, ג'ון דובלדיי. האם לזה אתה מתכוון? תשמע, אני רואה מטריה סגולה, אני רואה מעיל אפור ואני חושב לעצמי, בעוד כמה דקות ירד פה גשם.
שרלוק או לא שרלוק? אין ספק, מדובר בשרלוק הולמס. אנחנו ניפרד ממך. תודה רבה שקפצתם אלינו. אנחנו בעוד רגעים ספורים נראיין את פיטר פן. אז... Not Europe. Not Europe. No? No. Not Europe. We want to be Europe, but we are not Europeans. Oh. I don't know. I don't know which countries are in the EU or which are Leave Europe. Leave Europe. Leave Russia. Leave Europe. Go east. We are not Chinese. We are not Japanese. between Lebanon and Egypt. Between Lebanon and Egypt. In the Middle East. Middle East. One small country. Yes, please. Poland. Poland. No. We're not Polish. Egypt, Lebanon, Syria, Middle East. A small country, Israel. Israel. Not Island. Israel. Again. Ra, re, ri, ra, ru, ru. Is. You don't have ra. You know, say. Okay. Great. Israel. Island. Shalom. Israel. Israel.